היו כ-200-210 מפילים במחנה האתלית, והשי העביר ידיעה שיצא פקודה לגרש אותם, להחזיר אותם לארצות המוצא. היית צריך פה לחלץ אנשים תוך הבנה שאתה עלול להיכנס ללחימה נגד הבריטים, ועל אף זאת להוציא אותם חיים. בסיס היציאה של הכוח בפיקודו של נחום שריג היה קיבוץ בית אורן. המסע המפרך הסתיים בהליכה מהירה וקשה בתוך שדה חרוף. הליכה שהפכה לריצה כדי לעמוד בלוח הזמנים המתוכנן. איתות של פנס מתוך המחנה סימן ללוחמים שהם יכולים לפרוץ פנימה. היינו אולי במרחק של 30-40 מטר מהגדר, היה שקט מוחלט, ופתאום שמעתי איזו צעקה חטופה שנקטעה, ואחרי זה סימנים מבפנים, ואמרו לנו קדימה. השומרים שפטרלו בין גדרות המחנה היו נדהמים. כשגילו את הכוח, דרכו את כלי נשקם, לחצו על ההדק, ודבר לא אירע. אחד אחד הם נתפסו ונכבלו בפעולה מהירה. כל הכוח נכנס פנימה, ובסוף גם אנחנו נכנסנו בתוך המחנה, והתפלאתי, היה שקט, כמה מחשבות שהיו לי, זו פעולה ראשונה שלי, אני עם נשק לא לגלי, עוד מעט התפתח פה קרב. וככה התחילה זחילה בחריש נורא, כאשר המעפילים הולכים עם חבילות ועם בגדים, וחושר מוחלט, זה כבר 2-3 בבוקר. ואז, בתוך 200 ומשהו המעפילים, נוצר זנב של החלשים יותר, של הילדים, של חלק מהאנשים. החבר'ה סחבו ילדים, החבר'ה סחבו מזוודות, אני גם כן לקחתי מזוודות מפעם לפעם. נחום שריג עצר וביקש מהם ביידיש, חבר'ה, אולי תשאירו את המזוודות כאן, אנחנו מאוחר, עוד יאיר הבוקר, יתפסו אותנו, אנחנו נתן לכם בגדים חדשים, נתן לכם... אבל החבר'ה האלה סחבו את המזכרות שלהם במשך כל שנות השואה באירופה, עד שהגיעו עם זה הנה, לא רצו לעזוב את המזוודות. ואז ראיתי מחזה שקשה להאמין. קשה להאמין שהתרחש. עמדתי בבית אורן וראיתי איך אלפי אנשים זורמים אל מול המשטרה, אל מול המשוריינים, לכיוון בית אורן. והבריטים עמדו עובדי עצות. הצלנו את כל ה-200 עולים, יצרנו תקדים של שחרור ממחנה מעצר בריטי, של מי שהיה מיועד להיות מגורש מישראל.